שלום לכולם. הפיתוי להעביר שיעור כללי על סוכה, ולסות סוכה, את הוורד שלי וכל זה, עברתי את הגיל כנראה, או שעוד לא הגעתי אליו. המטרה שלי היא לעשות משהו שאנחנו עושים בישיבה, אני מדבר בישיבה גבוהה, בשיעורים הגבוהים, ופשוט לטעון מה צריך להיות הצעד הראשון בלימוד. הצעד הראשון, היסודי, הבסיסי ביותר בלימוד, כאשר המשנה היא המשנה והגמרא בעקבותיה, אני אומר את הדברים שהם מצד אחד הפשוטים ביותר בעולם, אבל הרבה פעמים דווקא מתוך הפשטות יכול להיות שיצא איזשהו כלי למדני מאוד, באמת מאוד יסודי ומאוד פשוט, אבל פותח אופקים גם בתחום הלמדני וגם בשאלת המוטיבציה ללמוד את הסוגיה, לעסוק בסוגיה ולחפש את פרשנותה. הכלי הזה הוא בעצם, אם אני צריך לחפש את שמו, הייתי אומר שאלה. כלומר, הטענה הבסיסית שעומדת מאחורי דבריי היא שלושה היבטים ביחס לשאלה. ההיבט הראשון הוא שאם אנחנו עושים משהו שפותח, שאלה פותחת ותשובה סוגרת. אני למדתי אצל רב דוד פוקס, שהוא, כל אחד שהיה עובר מולו, הוא היה פוגש אותו והיה שואל אותו, האם יש לך שאלה טובה בשבילי? כל אחד, אם היית עובר מולו, כמובן אנחנו ברחנו במסדרון, לא לעבור מולו. עכשיו, אם לא הייתה לך שאלה טובה, הוא היה נותן לך אגרוף בכתף שהיית רואה את הכוכבים. רב דוד היה עדיין מאוד חזק, פיזית, מאוד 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 חזק. יש לנו תמונות שהוא אופנוען בשיקגו. והוא היה מאוד מאוד זה, והיית רואה את העננים. אם היית שואל אותו שאלה טובה, הוא היה תופס אותך ככה בצווארון, מכניס אותך לכיתה, ומודיע לכולם, תשמעו תלמידים, כשיבוא המשיח, כל עם ישראל ירוץ אליו, ויגיד לו, אדון משיח, נקבל את פניך, ואני אקח את מוישלה ואזיז את כולם לפה ואת כולם לשם, ואני אבוא ואני אגיד לאדון משיח, למוישלה יש שאלה טובה, והוא יעזוב את כולם, וייתן קודם כל תשובה למוישלה, ורק אחר כך יפנה לקבלות הפנים. והחינוך הזה לשאול, החינוך הזה לאהוב את השאלה, זהו דבר ראשון. הדבר השני הוא ששאלה היא מבנויה נכון, היא מעוצבת נכון, היא בעצם מהווה הבנה של הלימוד גם אם אין לך תשובה. יש לי חבורה שאני לומד איתם, חבורת בעלי בתים, שאני לומד איתם פעמיים בשבוע, מ8 עד 9 משניות, כאשר הסיכום בינינו שאנחנו לומדים רק שאלות. רק שאלות. ופעם, כדי להסביר מה זה, ישבנו פעם עם 3 המילים, דיני ממונות בשלושה, ולקח לנו כ3/4 שעה. כ3/4 שעה לשאול רק את כל השאלות של מה יש לשאול על דיני ממונות בשלושה, לאן הדברים האלה יכולים להוביל, ואני מתכוון לעשות משהו דומה, אבל בסוכה, לא, אם היינו לומדים בסנהדרין, הייתי עוסק כלומר, הטענה היא גם ששאלה היא לא רק כלי שהוא פותח, הוא גם כלי למדני מאין כמותו, שמאפשר לך לשים את תשומת הלב לדברים המהותיים והנכונים. הדבר השלישי הוא ששאלה פותחת אופק. מראש אני אומר, גם לכל מי שמכיר את הגמרא, אין לי חוזה עם הגמרא שהיא תענה לכל השאלות שלי. ולכן, לפחות בישיבה גבוהה, זה מאוד מפתה גם לבדוק האם בראשונים יש תשובה לשאלה הזאת. ואם לא בראשונים, אז האם באחרונים, ואם לא באחרונים, מקום הניחו לי מן השמיים. כלומר, צריך לזכור שהשאלות הן שאלות אמיתיות, הן לא מתחילות, הן מראש משועבדות, שאני יודע על איזה שאלות הגמרא נתנה תשובה. אגב, הרבה פעמים יש אינסוף שאלות על המשנה, והגמרא בכלל מביאה את המשנה שלנו להוכחת סוגיה בנושא אחר לחלוטין, וגם אין בה שום תשובה לשאלות. כלומר, צריך לזכור גם שהשאלות ישאירו אותנו עם חלל שיצטרך להתמלא, וכמובן יאפשר לנו וינכיח גם ברמה של בית ספר יסודי ואפילו, או ישיבה תיכונית, או בית ספר תיכון לבנות, או משהו מעין זה, את האפשרויות גם לחדש. ואתם מיד תראו את זה. אם כן, אבל פשוט נתחיל ונלמד. לא הייתה לי כיתה, היה לי הרבה יותר נוח, אבל אני אנסה לנהל גם סוג של דו-שיח.
נתחיל מאמצע משנה ד' כי שם באמת מתחיל משנה חדשה. שלוחי מצווה פטורים מן הסוכה. אוקיי, אבל אני מבקש מהיושבים פה לשאול 20 שאלות על שלוחי מצווה פטורים מן המצווה. מה זה שלוחי מצווה? נכון, מה זה שלוחי מצווה? אבל תפתח את השאלה. מה מטריד אותך? רגע, לפני קודם כל מה? קודם כל מה? אז מה זה שלוחי מצווה? כלומר... זה מצווה, שאני מכיר. בדיוק, כלומר, מה זה? מי שלח ואיך שלח וכדומה? ב', הדבר של מה זה מצווה? מה השאלה שלי מה זה מצווה? רגע, הפסקה קלה, מתודית. מצווה, המטרה היא לא רק, מה זה מצווה? זה כל תינוק יודע להגיד. אבל כדי להבהיר שהשאלה הזאת הונחכה בהם, אני אשאל, מה האפשרויות? יפה, דאורייתא, דרבנן, מנהג, מי קובע וכדומה וכדומה. אז קודם כל, מה זה הביטוי? תמיד הרובד הראשון של השאלות הם, מה זה? על מה מדובר פה? שלוחי מצווה, אוקיי, הלאה, שאלה הבאה, על המילה הבאה, בוא נלוש אותה. מה זה קודם כל פטורים? מה האפשרויות? אסור להם. אפשרות שנייה, לא חייבים, נכון? אגב, זה באמת מחלוקת, אם אתם מכירים, אור זרוע, מחלוקת מאוד גדולה, אני אסביר אותה בהמשך, זו באמת מחלוקת גדולה, האם אסור להם לעזוב את המצווה ולשבת בדבר חדש, או שהם פטורים. אוקיי, איזו עוד שאלה יכולה להיות לגבי פטורים? מישהו שאל אותה מקודם? נכון, אבל זו שאלה מתוחכמת מדי. כן? כלומר, זאת באמת, ונגיע לה עוד מעט. כלומר, להגיד, האם לשאול, האם פטורים רק שזה מתנגש או לא מתנגש, לא מאמין שתלמידים יכולים לשאול את זה בשלב הזה, אבל תכף תראו שהם ישאלו את זה בשלב הבא, של לימוד המשנה. אז כשאני אומר פטור, אז קודם כל פתחתי בפניהם את המושג, שהמושג פטור הוא רחב יותר מאשר המילה פטור. פטור יכול להיות אסור, פטור יכול להיות פטור. אגב, אם מישהו קצת יותר מתקדם, הוא ישאל, האם מותר לי מלכתחילה לצאת למסע הזה, או למצווה הזאת, כדי להיפטר, אבל גם לזה נגיע בהמשך. הלאה, כמובן. האם פטור זה מותר? מה? האם פטור זה מותר או לא? כן, האם זה מותר או אסור? אוקיי, הלאה. מצווה שאפשר לדחות אותה. רגע, מן המצווה, כמובן השאלה היא, שוב אותה שאלה, למה אתה קורא מצווה? זה גם שאלה מתוחכמת מדי. למה אתה שלוחם? זה שאלנו בהתחלה. שאלנו כבר בהתחלה, מה זה שלוחי מצווה? אז קודם כל, מה כתוב? מה סתם מי שמקיים מצווה? אז הנה חינמי, אמרתי, מה זה השלוחי? מאיפה הגיע השלוחי? כן. רגע, אמרנו סט, אז בואו נסכם. סט ראשון של שאלות זה ללוש את הנושא עצמו. ממתי קוראים את שמה בערבית? אז גם כן, קודם כל להבין מהם השאלות שיש לי על מה שכתוב במשנה. כן, כלומר, מה השאלה? למשל, מה זה קוראים? מה זה שמה? כשאני אומר שמה, ועוד כאלה וכאלה, קודם כל להבין על מה מדובר. זה סט ראשון של שאלות. אוקיי? סט שני, כן. אני כן, בדרך כלל כן, אבל אני, לצורך השיעור הזה, ההערה מאוד נכונה, אבל השאלה אם להתחיל קודם כל במיקום, או עכשיו להיכנס למיקום. כלומר, השאלה מאוד טובה, למה, איך, ופה זה מאוד בולט בדף שלפניכם, שהרשע של המשנה בכלל, זאת אומרת, מה עושה פה בכלל הסט הזה? כן? למה הרב בחר להתחיל משנה ד'? בגלל שאמרו לי שזה החומר. לא זה משהו... הנה, וטוב ששאלת. לא, אין לי... אמרו לי זה החומר. אגב, גם אצלי, יש לנו מין סבב כזה בישיבה, שאנחנו לומדים באלול, מסכת שקשורה, זה הרבה פעמים סוכה, אנחנו מתחילים מפה. כן? כי בעצם זה באמת שאלה טובה, הרי לכאורה זה היה אצל את משנה א', כן? כלומר, משניות פה, אבל לא משנה, כרגע נעזוב את זה. אבל אני התחלתי פה, הערה מאוד נכונה, שאלת המיקום היא בהחלט חלק בלתי נפרד. יש משניות ידועות שהמיקום שלהם נשאל, למשל, המשנה הראשונה בשבת. אין מי שלא שואל מה היא עושה שם בכלל, מה הקשר שלה? הרי מסכת שבת כל כך מסודרת של כניסה לשבת, נכון? מה מותר לעשות? אין יושבים לפני הספר ולזה, וכניסה, ובמה מדליקים, והכנת האוכל, וזה, מה עושה פתאום המשנה הראשונה בשבת? לשאלות מאוד ידועות, המשנה הראשונה בפרק שלישי של ראש השנה, למה היא לא נמצאת כחלק מהפרק השני, הרי היא עוד עוסקת, יש הרבה שאלות, ובהחלט מיקומה של משנה הוא חלק בלתי נפרד מהשאלות, אבל זה באמת לרמה טיפה יותר גבוהה. אוקיי, גמרנו סט ראשון של שאלות. למה דווקא סוכה? רגע, לא כתוב, שנייה,
טוב, מה הייתי עונה לך? מה הייתי עונה לך? אבל כמובן פטורים מן הסוכה. הייתי עונה לך, כרגע אני במסכת סוכה. עכשיו, השאלה, עכשיו הגענו לרובד השני, אוקיי? בדיוק. עכשיו אני מגיע לסט שני של שאלות, בדיוק, אוקיי? הסט שני של השאלות הוא כמובן, אחרי שאני רואה מה כתוב פה, השאלות שאני שואל הם, למה? כלומר, מעל המשנה הזאת מרחפת למה. אבל לפני שאני מגיע ללמה, יש לי עוד כמה שאלות. כן? למשל, האם המשנה הזאת היא ייחודית לסוכה? כן? כלומר, האם מדובר פה על עיקרון או על דוגמה? כן? כלומר, תמיד צריך להרגיל את השאלה הזאת. כלומר, האם יכול להיות, ואם מישהו ישאל אותי, אני אגיד לו, מה ההיגיון שיהיה דווקא בסוכה ששלוחי מצווה פטורים? אז אם הוא יודע משהו, הוא יגיד לי, אולי זה בכלל משנה שבנויה על תשבו כן תדורו. לא עוסק במצווה פטור מן המצווה. במילים שלו, לא במילים שלי, כן? כלומר, השאלות של למה הן בהחלט שאלה, היא השאלה העצומה, ושוב, אני אשאל, אוקיי, תן לי אפשרויות, למה שלוחי מצווה פטורים מן המצווה? מן הסוכה, סליחה. למה שלוחי מצווה פטורים מן הסוכה? אפשרות אחת שזה חלק מעיקרון גדול, של העוסק במצווה פטור מן מצווה, ומיד, כמו ילד בכיתה, בן 3, אני אשאל אותך, למה לדעתך עוסק במצווה פטור מן המצווה? נכון? אוקיי, אפשרות אחת, מה היה יכול להיות אחרת? מה היה יכול להיות אחרת? אגב, מול העוסק במצווה פטור מן מצווה, איזה עיקרון אחר היה יכול להיות? בדיוק, שאתה תצטרך כל הזמן. הרי אני אסביר רגע מבחינה, עכשיו אני לא אתאפק, אני אסביר מבחינה למדנית. מבחינה למדנית ברור שאם אני עומד כרגע בין שתי מצוות ואני לא עוסק באף מצווה, אז אני צריך לבחור, נכון? ואני צריך לבחור לפי עקרונות. לעומת זאת, מהרגע שהתחלתי במצווה מסוימת, אזי אני, למרות שהייתי בוחר במצווה האחרת, נכון? למרות שגם אם הייתי בוחר במצווה האחרת, בכל מקרה אני... דקה, אוקיי? בכל מקרה אני חייב להישאר במקום שאני נמצא, אוקיי? למה? אז אמרתם נכון, אולי או שזה בגלל העוסק במצווה פטור מן מצווה, שוב, הם לא מכירים עדיין את המושג הזה, אבל משהו מהן, זו אפשרות אחרת לגמרי, שעולה מתוך המשנה הזאת? דווקא דין בסוכה. דווקא דין בסוכה, נכון? לאור מה ששאלנו, כלומר, זה השאלות של למה. אז אמרנו, שכבה ראשונה של שאלות תמיד היא שאלה של מה, בוא נשקף את המשנה, בוא נבין, אבל לא, השכבה הראשונה, נזהרתי מקודם שהרבה פעמים זה תלמידים זורקים, כן? למה שלוחי? למה מצווה? למה סוכה? תמיד שאני מרגיש שהבחורים או שהתלמידים זורקים מין כזה דבר, אז אני מיד שואל אותם מה האפשרויות. ואז פתאום השאלה למה הופכת להיות משמעותית, כי אם אתה לא שואל מה האפשרויות, למשל, ממתי קוראים מצווה בערבית, אני תמיד שואל, מה האפשרויות? והאמת היא שהאפשרות הכי סבירה היא, ממתי קוראים מצווה בערבית, שהתשובה תהיה, משעה שלובשים את הפיג'מה, נכון? משוך בך. ופתאום אתה מבין שהמשנה מחדשת פה איזה חידוש בלתי ברור לחלוטין. תכף אני אחזור רגע לממתי קוראים מצווה בערבית, זה בכלל לא מה שהיא אומרת, הוא חידוש עצום, אבל תכף נחזור לזה. אז אמרנו, רובד ראשון הוא מה כתוב. אבל אני מיד חוזר, הרובד של מה חייב באמת להיות רציני. ואחת הדרכים, יש עוד דרכים, אחת הדרכים להפוך את זה לרציני, זה לשאול מה האפשרויות, מה האלטרנטיבות, כן? ורק כשיש יותר מאלטרנטיבה אחת, יש משמעות למילה למה. סליחה. הרובד השני הוא שאלות למה. אבל אם יש לי כיתה שאני יכול לאתגר אותה, אז יש גם רובד שלישי. והרובד השלישי הוא, בסופו של דבר, מהי התנועה הרוחנית שיש במשנה הזאת. אתה התחלת לומר מקודם, שבשעה שאני עומד מול הקדוש ברוך הוא, אז אני לא מתעסק עם מה גודל המצווה, מה חשיבותה, מה זה, הייתי מתעסק איתה צעד אחד קודם, בשעה שעמדתי בצומת. אבל בשעה שנכנסתי, אתה שם לב שפתאום הפכנו את המשנה הזאת לתנועה רוחנית. מה שהרב זצ"ל קרא תורת ארץ ישראל, לא רק למשהו שעומד פה על הפרק, אלא אותו דבר, אם אני חוזר ממתי קוראים את שמה בערבית, אז בערבין, או לא משנה כרגע מה הגרסה שם, אז השאלה שנשאלת היא, מה התנועה הרוחנית שמתבטאת בעובדה שלקחו את קריאת שמה, שעליה כתוב
שבטך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך, ובקומך, כאילו תמיד, והכניסו אותו לתוך מסגרת אובייקטיבית של צאת הכוכבים. זה, לשם אני חותר בסוף. כלומר, רובד ראשון, מה? רובד שני, למה? רובד שלישי, מה המשמעות? כן, סליחה. בתור תלמיד, הייתי שואל דבר ראשון בכלל, כאילו, לפני שאתה אומר לי, כל היוצאים מן הכלל, מה הכלל? רגע, עוד לא קראתי, כן. אתה אומר לי שאוכלים קצת פטורים. רק על המשנה משנה תגיע לעוד שלב שגם הוא פטור. ואחרי פתאום עוד 4 משניות, השאר פטורים. אבל קודם כל תגדיר לי מי חיה, ועל פי זה אני אוכל טיפה להתחיל להבין מה המשמעות. אוקיי, אני רציתי להגיע לזה... השאלה הראשונה בש"ס. אני רציתי להגיע לזה טיפה יותר מאוחר, כי רציתי... אני מניסיוני... אני אסביר, כולם חייבים. זהו, אני רוצה לומר, עכשיו זה מניסיוני, שיכול להיות שהוא, אתה יודע, כל אחד בגדוד שלנו היה כתוב, כמו שכתוב בכל מטווח, הוראות אלה נכתבו בדם, אבל מישהו הוסיף בשתי של אחרים. כן, כלומר, כל אחד יש את הניסיון שלו. אני אגיד לך מה אני למדתי עם תלמידים. אני מאוד חושב בדרך כזאת, מאוד אוהב ללמד בדרך לוגית. אבל אני הגעתי למסקנה שלתלמידים צריך ללמד בדרך טקסטואלית. כלומר, נכון שהמילה פטור יהיה כתובה בהמשך, נגיע לשם נדבר. לא להתחיל, עדיף להתחיל לקרוא קודם כל רק את המשפט הזה, לכן גם לא התחלתי מאיפה שאתה הצעת בצדק מוחלט, של שאלות הקשר, מבנה וכדומה. אני מניסיוני למדתי שלפחות עם תלמידים ברובד תיכון ושיעור א' ב', לכן למשל, אנחנו לומדים עכשיו בישיבה פרק 19 בשבת, רב אליעזר דמילה, והעובדה שאנחנו לומדים פרק בלי דילוגים, שכל הפרק עוסק בנושא אחד, ומצד שני כל הנושא נמצא רק בפרק, כן? כלומר ברית מילה פחות או יותר נמצא רק שם, היא כל כך יותר מנגישה את הלימוד הראשון לתלמידים, זה חוויה עצומה. אז אני יותר, היום עם תלמידים לפחות בשלב הראשון הוא יותר טקסטואלי. שנטפס הלאה, אז אני אביט, כמו שאתה אומר, וכרגע בטקסט הזה, מישהו פה אמר בצדק, מי חייבים? כולם חייבים, כרגע למעט אלה. אז לכן עוד לא הגעתי לכל הפטורים. כשנגיע לכל הפטורים, אני אתעסק עם השאלה הנכונה שלך לגמרי. עכשיו, יש אפשרות אחרת, כמו שאתה מציע. בוא נלמד, אתה יודע, מן הכלל אל הפרט, שיטות הוראה, או שיטות לימוד, כל אחד עם הדרכים שלו. עכשיו שימו לב, לא לימדתי, לכאורה לימדתי רק שאלות. האם התלמידים, עכשיו אני שואל את עצמי, במבט, ככה לסיום החלק הזה, האם התלמידים עכשיו יודעים את המשנה, את הקטע הזה במשנה? אז התשובה שלי היא מאוד מורכבת. מצד אחד הם לא יודעים כלום. הם לא יודעים למה שליח, הם לא יודעים למה מצווה, הם לא יודעים איזה מצווה מדובר פה, הם לא יודעים מה זה פטור, הם לא יודעים מה זה המצווה השנייה, הם לא יודעים למה, האם זה דוגמה או זה, והם לא יודעים מה התנועה הרוחנית. מצד שני, לדעתי, הם יודעים הכל. הם יודעים הכל. זאת אומרת, הם בתוך המשנה. לא שיש להם תשובות לכל השאלות. אבל כמו שאמרתי בהתחלה, תודה, שכוח. כמו שאמרתי בהתחלה, בפתיחה, כיוון שאני מאמין שברגע שנכנסים ככה ללימוד, השאלה עכשיו, יש לי, כפי שאמרתי, קודם כל זה פתח משהו. יש הבנה, אני יודע איפה אני נמצא, מה אני מחפש. ואז הרבה פעמים השאלה שלי בהמשך הלימוד תהיה, נניח בגמרא, תהיה השורה הזאת בגמרא, או האמירה הזאת בגמרא, על איזה שאלה זה עונה, מאלה ששאלנו. ועל איזה שאלות עדיין אין לנו תשובה. ומה לא קיבלנו, ומה נפתח בפנינו, ועל איזה שאלות שלא חשבנו עליהן. פתאום הגמרא מעלה וכדומה. אגב, למילה שלוחי, ככל הידוע לי אין תשובה. לא בגמרא ולא בראשונים, יש באחרונים, אבל ככל הזכור לי כרגע למילה שלוחי, באמת אין איזושהי תשובה לשאלה מה זה, איך הגענו לפה. ועוד כן וכהנה, לדעתי, זאת אומרת, אני אומר משהו שהוא עם סתירה פנימית, אבל אני חושב שהוא נכון. הם לא יודעים כלום והם יודעים הכל. זה בעצם מה שאני... בואו נמשיך, נתרגל את זה גם הלאה למשפט. לשיעור הזה. בכיתה זה נורא תלוי. אז קודם כל זה באמת תלוי, אני הרי יודע מה כתוב בגמרא. למשל,
במקרה הזה הייתי מתחיל עכשיו את הגמרא. הייתי מתחיל עכשיו את הגמרא, כי הגמרא עוסקת בדיוק... בדיוק. אני לא. אבל, בגלל ההערה הטקסטואלית, הייתי מתלבט בזה. האם נסיים את המשנה קודם ואחר כך ללמוד את הגמרא? זה תלוי וגם אין בזה כללים. אין לי משהו חשוב להגיד בעניין. הבה נראה שוב את אותה דוגמה. חולים ומשמשיהם פטורים מן הסוכה. בואו נתרגל את זה כפי שלמדנו. השאלות. מי מוגדר חולה? קודם כל מי מוגדר חולה. נכון? הלאה? מי מוגדר משמש? כלומר, כשאתה אומר חולה, איזה רמת חולי? איזה רמת חולי? איזה... על מה? כלומר, בהחלט, מי מוגדר חולה? מה מוגדר חולה? יש סכנה, אין סכנה, יש קשר... סליחה, שכחתי, שנייה אחת. אם שמתם לב לדבר שלא היה לו בשאלות שלנו, כלומר, אתם שאלתם כי כולנו יודעים את זה, אבל אני לא חושב שתלמידים היו מגיעים לשאלה האם העוסק במצווה פטור מן המצווה, הולכי דרכים, שלוחי מצווה פטורים מן המצווה, בעצם, אולי כן, דילגתי על זה. היינו צריכים גם לשאול בלמה, אני שאלתי רק בלמה, האם זה דוגמה או עיקרון, אבל הייתי צריך גם לשאול האם זה בגלל קושי טכני או בגלל אמירה עקרונית. כן, כשאני אומר שמישהו פטור, ראיתי אותך רוצה לזה, האם זה בגלל קושי? וכאן היה עולה מה שאתם העליתם בהתחלה של האם זה בשעה שכן יכול, לא יכול וכדומה. אוקיי. חולים ומשמשיהם פטורים מן הסוכה. אז אמרנו, מה זה חולה? איזה היקף של מחלה וכדומה? כשאתה אומר חולה, למה אתה מתכוון? כאב ראש, קושי, סכנה ועוד כהנה וכהנה. כמובן, מה רמת שאני אומר משמשיהם? אז לשים לב לעובדה שמשמשיהם, מי זה רופא, אחות דולה, אני לוקח דוגמאות מנסיעה בשבת, אחות שלה יולדת, המתקשרת שלה, כמה ועוד כהנה וכהנה, חולים ומשמשיהם. כמובן, אותה שאלה לגבי פטורים, כן? וגם כשאני אומר פטור, כן. כן, כן. נכון? וגם כשאני אומר פטור, שוב נשאלת השאלה, האם פטור, זאת אומרת אסור, האם פטור זה הכוונה, אני לא מחייב אותך, אבל עדיף שכן, האם פטור זה, אתה צריך לעשות כל מאמץ, רק אם אין ברירה, כלומר, כשאני אומר פטור, למה הכוונה? וכמובן, פתאום, אגב, אני מניסיון אומר, התלמידים ישאלו, שאתה אומר מן הסוכה, אז האם הכוונה היא מן הסוכה, מלאכול בסוכה, מלישון בסוכה, ממה? למה אתה אומר כשאתה אומר מישהו פטור מן הסוכה? אוקיי, זה רובד ראשון, כן. אם אתה יכול רק להגביר את הכל. כן, אבל עוד לא הגענו לשם. רגע, אתה כבר תלמיד... זו שאלה טובה. למשל, מי קובע? מי קובע את הגדרת חולה? מי קובע הגדרת משמש? אבל זה באמת קצת הולך רחוק מדי מהמשנה. כן. שאלה עקרונית. לא חוזר על עצמו השאלות? לפעמים כן. בדבורתו... אם כן, אבל הנה, תראה שלא. אז את זה לקח לי דקה. לא יותר. אבל עכשיו, כמובן הייתה, עכשיו השאלות הגדולות. תענה לה, למה? נכון? כאשר השאלה למה היא קשורה גם לשאלה האם מדובר פה על דוגמה, או מדובר פה על משהו, על סוכה. השאלה הזאת אגב מאוד מטרידה אותנו עם הורים מבוגרים. כן? האם אני יכול להגיד שחולים ומשמשיהם פטורים מן התפילין? האם יש איזשהו שלב שאדם חולה, לכל מי שהיו לו הורים מבוגרים מדרדרים, השאלה הזאת או לא? השאלה הזאת עולה, אבי זיכרונו לברכה, היה איזה שלב שאורו נעשה מאוד מאוד דק, עד שכל הנחת תפילין הייתה מזרימה, פשוט האור היה מתקלף, האם יש איזשהו שלב שהוא פטור מן הסוכה, מן התפילין? לא מדין פיקוח נפש, זה לא היה פיקוח נפש, זה היה, לא יודע, משהו אחר. בדיוק, האם יש, זו שאלה שמופיעה הרבה בשדה חמד, האם יש מצטער בשאר מצוות? כן, שאלה, זו שאלה לשיעור כללי. כן. גם לגבי הלמה פה, האם זה יש הבדל בין החולים למשמשיהם? נכון, האם החולים והמשמשיהם הם אותם באותה רמה, שוב, זה הכל בכפוף ללמה, ואוקיי, עכשיו בא הרובד השלישי, שהנה תראה שהוא לחלוטין לא אותו דבר,
והוא למה? למה חולים ומשמשים פטורים מן הסוכה? זאת אומרת, ובעיקר, מה התורה רוצה? אגב, זאת שאלה טובה שאין לי עליה גם תשובה עד הסוף. מה ההלכה רוצה להקרין? איזה תנועה רוחנית היא מקרינה בכך שהיא פותרת משמשין מן הסוכה? מילא שהיא פותרת חולים, אז נראה גם מהסוגיה שזה בסופו של דבר ענף של תשבו כן תדורו. כן? כמובן שהתלמידים מיד ישאלו, מניסיון, זה גם שאלה להלכה, מה קורה אם מבחינת החולה אין שום השפעה אם הוא יושב בסוכה או יושב בבית, כן? כלומר, זה לא צורך רפואי. אז מה בדיוק פותר אותו? אבל לגבי אני בהחלט שואל, תגיד, שואל תלמידים, ופה מתחיל העולם היצירתי שלהם. חלק מהדברים אין להם שום בסיס להלכה, אבל המעוף הוא מאפשר לחשוב על כל מיני דברים. והוא לשאול, הנה חינמי, כשאתה אומר שמשמשים פטורים מן הסוכה, מה אתה אומר בזה? האם אתה אומר שההלכה מאוד מאוד רגישה לצרכים של החולה והוא צריך משמשים? האם אתה אומר משהו אחר? כן. רק במחילה. יפה, יפה, בהחלט אפשרות. למה זה לא עוסק במצווה? האם זה עוסק במצווה? מי אמר שעוסק במצווה פטור ממצווה פטור? זה עוד לא כתוב במשנה, אתה כבר זה לא אמרנו, אבל אתה כבר קבעת ששלוחי מצווה פטורים בגלל עוסק מן המצווה, אבל אמרנו שאולי זה בגלל תשבו כן תדורו. אתה מבין? כלומר, אנחנו עוד לא יודעים את זה. אתה מנצל ידע מוקדם שאתה מכיר את הגמרא, ואתה כבר קורא את המשנה לאחור. איך אפשר להגדיר משמשים כשליח מצווה? בדיוק. זה כאן שאלה. האם, הבה נניח שזה מדין עוסק במצווה פטור מן המצווה. אבל כשאתה אומר עוסק במצווה, כמה רחוק אתה מוכן ללכת? אתה מבין? כמה רחוק אתה מוכן ללכת כדי להגדיר מישהו עוסק במצווה? אנחנו מכירים את זה שוב ממה שאנחנו לומדים עכשיו בישיבה, המשנה שפותחת רב אליעזר דמילה, שאני אומר שמכשירי מצווה גם הם דוחים את השבת לשיטתו. מה זה מכשירי מצווה? האם לייבא דלק כדי למלא מכונה, כדי שהיא תרתיח את הברזל, כדי לייצר סכין, כדי כלומר, כמה רחוק אתה הולך עם זה? אז יכול להיות שזה החידוש של המשנה. בואו נתקדם, אוקיי? כן, עם הערה, כן, סליחה. על בסיס מה שנאמר פה עד עכשיו, אז אולי בשאלה שוב, שאלה מתוחכמת מדי, האם שתי ההלכות הללו זה בעצם שתי ההלכות נפרדות? לא, זה הלכה חיונית. זה קשור כבר לשאלות מבניות, לגמרי. זו שאלה חיונית, שככל שאתה מצרף, זה גם שאלה של סדר ומבנה. לגמרי, זה לא... אוקיי. הערה לא מתודית, אלא הרבה יותר מזה. האם זה יעניין את התלמידים? אוקיי? עכשיו, מה אני למדתי, שוב, מניסיוני. מה שלמדתי מניסיוני, זה קודם כל לעניין תלמידים זה קשה. בואו נצא מנקודת הנחה. מה שאני למדתי זה שאם זה נוצרת, אני אומר, שני דברים יגרמו לכך שהדבר הזה יפעיל את הכיתה. הדבר האחד הוא, אולי שלושה דברים. אחד נחות יותר, אבל אני אתחיל קודם כל משני הדברים הזה. הדבר האחד הוא, אם באמת השאלות לא יהיו סתם לזרוק, אלא יהיו שאלות שהן, שאני כמורה אגיב נכון לתחושת זלזול שמתפשטת. ונתתי דוגמה אחת לתגובה נכונה, כמו מה אלטרנטיבות. דוגמה אחרת, תגיד, זה באמת קשה לך? כן, כלומר, או כל מיני תגובות מעין אלה שצריך, כי זה יכול להגיע מהר יאללה, בוא נזרוק משהו. הדבר השני שמסעיר תלמידים, זה אם אני מצליח לשכנע אותם שכל אחת מן האופציות מושכת את המשנה לכיוון אחר. זאת אומרת, ושיש פה איזושהי בשורה, בין אם אנחנו בסופו של דבר נמשוך את המשנה הזאת לעוסק במצווה פטור מן המצווה, שיש פה בשורה די משמעותית לעוסק במצווה פטור מן המצווה, ואם אני צריך לגרות אותם, אז אני אומר, תראו, השאלה הזאת יכולה לעלות בהמשך, אם תרצו, אולי חייל שמתגייס לצבא פטור מכל המצוות כולם למשך 3 שנים, כי הוא עוסק במצווה פטור מן המצווה. כלומר,
לגרות למחשבה, או מה? או בדיוק, אתה יושב בארץ ישראל, אז אתה פטור מכל המצוות, כי אתה קיים את מצוות יישוב הארץ וכדומה. אבל, ואם זה על תשבו, כן, תדורו, זה כמובן עוד יותר. תדעו לכם, חבר'ה, שאנחנו נצטרך לדון בהמשך בשאלה, מה דעתכם, האם מותר לשאת למסע של בני עקיבא בלי סוכה? כן, כלומר, זה הדרך השנייה. כלומר, כשאני מצליח להבהיר להם שלשאלה הזאת יש איזושהי תנועה מרתקת מצד עצמה. הדבר השלישי הוא, זה הנחות יותר, ובדרך כלל אפשר לעמוד בזה, זה לאתגר אותם במובן הזה, לפעמים לחלק לקבוצות, או אפילו ככיתה, 20 שאלות. כן, יאללה, חבר'ה, 20 שאלות על המשנה. בואו נתקדם לעוד דוגמה אחרונה, ואז אני רוצה ללכת יותר רחוק. כן. סיפור יכול... בוודאי, בוודאי, בוודאי. זה נכון, זה הכלים שתמיד יש לנו. הרי בסופו של דבר, גם על העוסק במצווה פטור מן המצווה, וגם על חולים ומשמשיהם, אני לא חושב שיש פה מישהו שאין לו סיפור, על חולים אולי פחות, אבל על העוסק במצווה פטור... כן, אבל אני אומר, אבל העוסק במצווה פטור מן המצווה, ובעיקר למאן דאמר אסור, זה דבר שהוא, אנחנו נתקלים בו הרבה פעמים, ואנחנו לא שומרים את ההלכה. בדרך כלל, אם תבדקו את עצמנו, אנחנו הרבה פעמים כשאנחנו עוסקים במצווה ונתקלים במצווה אחרת, חוזרים לנקודת ההתחלה, לנקודת הצומת הזאת שתיארתי בתחילת הדברים, ובוחרים במצווה יותר חמורה, יותר חשובה, או יותר זה, או משהו מכאן. אני אומר את זה בפרקטיקה, ואני לא חושב שאנחנו נוהגים כהלכה. אני חושב שבהרבה פעמים אנחנו באמת עוסקים במצווה, עוזבים את המצווה ועוברים לאחרת, ובעצם חייבים להמשיך לעסוק במצווה. אני אתן רק דוגמה אחת, אני לא יודע שוב אם זה עוסק בין המצווה, אבל אספת רבנים, מה אני צריך ללכת רחוק? אספת רבנים שנקבעת ב5 נראית ככה. ב5:10 בודקים אם יש מניין, מתפללים מנחה, ב5:30 מתחילה האספה, שקיעה נניח ב6:20, ב6:15 אומר מישהו, מי לא יתפלל מנחה? כל המאחרים לא יתפללו מנחה, אז הם גם איחרו, הם גם זה, והם גם עכשיו עוצרים את הישיבה ל20 דקות, ואז אלה שהגיעו בזמן כבר הולכים הביתה, ומי לא היה בישיבות כאלה? האם זה נכון מבחינה הלכתית? בהנחה שהישיבה שאנחנו עוסקים בה היא העוסק במצווה, האם זה נכון להגיד שהוא פטור ממנחה? שאלה? לפחות, האם מישהו מוכן להסכים לשאלה? אני לא יודע עד מה התשובה, אבל האם מישהו... אמרתי לי שסיפורים על הרב לוינגר, שהוא דנים בדברים של זה, הוא לא היה... אוקיי. אבל הנה תראה, אתה מביא לי איזה סיפור שמעתי את ה... אוקיי, כן. יש סיפורה של הגבול שלמה, כותב שם שיצא נגד הרבנים, שרב מאחר לקופה וכל הציבור מתלהב, אבל עוד לא התפללתי מלכה. כן, אבל זה לא בגלל העוסק במצווה, זה בגלל שרב שלום זלמן היה מהעדה שלנו, שמגיעים בזמן והולכים בזמן. כשעזבתי את הישיבה, עברתי להיות, אני קורא לזה ערב רב בטירת צבי, קיבוץ טירת צבי. כלומר, לא היה רב, והם עוד לא החליטו, אז אני הייתי, אחריי בחרו רב. אני הייתי מן הערב רב. אז אני זוכר לשיעור הראשון, כמו ישיבה בוחר, הגענו ביום חמישי, שיעור אחרי שעה, איחרתי כמנהג בחורי ישיבה ב2 דקות. קם אחד מזקני המשק ואמר לי, בטירת צבי לא מאחרים. ומאז, באמת, אני לא חושב שאיחרתי לשיעור. לא חושב, אני מדבר על מלפני 30 וכמה שנים, לפחות אין לי תרבות של איחורים. אז אני חושב, ורב שלמה זלמן על אחת כמה וכמה היה כזה. יש לי סיפור בסוף לספר. בסדר, אז תזכיר. שכח. אוקיי. נראה את החלק האחרון של המשנה. אוכלים ושותים, סליחה, אני רק אחבא. אוכלים ושותים ארעי חוץ לסוכה. אז שוב, כמובן, השאלה היא, אוכלים, וכמובן, אז הילדים מיד יזרקו, מה זה אוכלים? איך אני אגיב? מה האפשרויות? מה הם יגידו לי? לחם, איזה סוג אוכל? שאלה שנייה? כמות, נכון? והנה הפכתי את השאלה הזאת, מה זה אוכלים, לחיפוש. שמתם לב? תוך חצי דקה. תוך חצי דקה. הלאה, כמובן שותים אותה שאלה, אז אני אפילו לא אקדיש לזה זמן. האם אני אשאל על מה זה הולך במשנה? האם הוא שליט
תכף, נגיע לזה, תכף, עוד שנייה אחת. קודם כל מה כתוב פה? אז כמובן, מה זה ארעי? מה זה אכילת ארעי? איך אתם מבדילים בין אכילת ארעי לאכילת קבע? תנו לי מילה אחרת לאכילת ארעי כדי להבין האם אכילת ארעי זה נשנוש? האם אכילת ארעי זה, כן? מה? וכמובן שכתוב מחוץ לסוכה, טוב, זה פה הם, ואז הם יגידו לי, מה זה מחוץ לסוכה? ואז אני אשאל אותם, תפסיקו, ואני אענה להם, תפסיקו לבלבל את המוח, אין שתי אפשרויות. מה? לא, זה עדיין או חוץ או בפנים, אתה מבין? כלומר, לכן, הנה, זו דוגמה שבו אני מראה להם שאני רציני. כן? כלומר, כשאין מה לשאול, אז לא שואלים, לא, אין מילה, אין מצווה לעשות קלוץ קשס, כן? כלומר, אין איזה. השאלות, וחלק מהחינוך לשאלת שאלות נכונה, היא גם לא לקבל שאלות שאין עליהן כלום. שאין עליהן שום בסיס, שאין עליהן שום יסוד, שאין עליהן כלום. זה גם חלק בלתי נפרד מן הדברים. אוקיי, ליגה ב', שלב ב'. מה כמובן השאלה שאני הולך לשאול? מה? אני שואל למה, אבל פה מתחילה השאלה שאמרת בצדק. כשאני אומר אוכלים שאני אנסה לחלוב מהם את השאלה שכתוב לי אוכלים ושותים חוץ מסוכה, מה בעצם מעסיק אותי? אני אומר בפרקטיקה. בעצם, אני בדיוק, תגידו לי קודם כל, אז מה כן צריך לעשות בסוכה? כן, שאתה אומר לי אוכלים ושותים, כלומר, אתה לא אמרת לי, אתה מתחיל עם מה לא צריך לעשות בסוכה. אבל אין פה במשנה, זאת השאלה שלהם אני, כלומר, שהמשנה הזאת, כמו המון משניות, מתחילה עם היתר למשהו, נניח, המשנה פרק 18 בשבת, מפנים את הגורן מפני הכנסת אורחים או תלמוד תורה. כמובן השאלה שאני קודם כל שואל היא, מה עשו? איפה הבעיה? כן? איפה הבעיה? איפה הנושא? וכאן, את השאלה הזאת אני רוצה להגיע אליה. השאלה שאני רוצה להגיע אליה, ואפילו בשלב מסוים עם כיתה שלומדת אותי הרבה זמן כפקל. הבלבטים האלה זה כבר אצלם כפקל. ברגע שרואים היתר במשנה, תמיד תעלה השאלה, למה הייתי חושב שיהיה אסור שצריך לכתוב לי שיש היתר? כן? ועכשיו, זה צריך להיכנס עם הזמן כפקל, קבוע, לכל זה, וזה גם פותח את הלימוד. כי בעצם, עכשיו הם יודעים שהברייתא שנמצאת דווקא בחטא עמוד ב', שוב, הם עוד לא יודעים, אני מתכוון להגיד, הם יודעים שבעצם יש צורך לענות על השאלה הענקית, מה אנחנו אמורים לעשות בסוכה. אני רוצה להדגיש מבחינה מסוימת, שאם לא אכילה ושתייה, אז מה כן? אם לא אכילה ושתייה, אבל כמובן אני מיד אגיד להם, כתוב פה אוכלים ושותים, ארעי, זאת אומרת, המשנה הזאת בעצם באה ואומרת, מה שמסתתר מאחוריה, מה שברור הוא שאכילת קבע חייבים לאכול במשנה, בסוכה. וכמובן מיד הם ישאלו, או אני אשאל אותם, תנו לי שאלה טובה על אכילת קבע שצריך לאכול בסוכה. מה מוגדר? קודם כל זה המה, אבל בעיקר, מה העיקרון שלאורו נקבע מה צריך לעשות בסוכה ומה לא? מהו העיקרון? אבל שיש משהו מותר, אתה ישאל למה זה. בסדר, אבל זה מבחינה למדנית, כן? זאת אומרת, הנה... שוב, זה הכל שאלה, מה העיקרון? עכשיו, בהערת אגב, עכשיו אני אגיד כן משהו למדני, שבאמת מוזג, עמד על זה הרגת שובר, שבאמת הדבר המפליא שלא כתוב בברייתא שצריך לעשות בסוכה, זה כתוב כל 7 ימים אדם אוכל בסוכה, מהלך בסוכה, לומד בסוכה, זה וכדומה, לא כתוב ישן בסוכה. לא כתוב בברייתא ישן בסוכה, למרות שמבחינה הלכתית, שינת ארעי אפילו אסור מחוץ לסוכה. אז איך זה שהברייתא בכלל לא... אבל פה, שוב, זה נושא, כפי שאמרתי, לשיעור כללי שצריך לדון בו. אוקיי, בואו, עכשיו אנחנו עוצרים רגע עם התלמידים, ואני שואל אותם, מה למדנו? אני אסביר את השאלה. יבורך לטוב אותו אחד, שאני לא יודע מי הוא, שלקחתי טרמפ מצומת גילו, מי שזוכר עוד היינו נוסעים בדרך בית לחם, לישיבה בשיעור א', ואמר לי, אני לא יודע מי זה, אמר לי, תשמע, אני רוצה לתת לך עצה טובה ללימוד. ואני את העצה הזאת משתמש בה עד היום.
הוא אמר 5 דקות לפני סוף השיעור, סגור את הגמרא, או סוף הסדר, סגור את הגמרא, סגור את זה, תשאל את עצמך, מה למדת? מה למדת? בסופו של דבר. כלומר, תן לעצמך תשובה, במקרה שלנו. מה למדנו? הייתי עושה עכשיו את זה כתרגיל, אבל אני רוצה קצת טיפה להתקדם. מה למדנו? אז אני אנסה לאסוף. ראשית, זאת אומרת, אני אדבר קודם כל על מה שלמדנו בזה, ואחר כך מה למדנו על איך מלמדים. אם כן, מה שלמדנו, המשנה הזאת היא משנה שבאמצע פרק שני עוברת משום מה, לעסוק בשאלה מה צריך, כמה דוגמאות של דברים שכן או לא פטורים מן הסוכה. 3 פטורים יש לה מן הסוכה. פטור אחד הוא הולכי דרכים, פטור שני הוא חולים ומשמשיהם, ופטור שלישי הוא אוכלים ושותים ארעי מחוץ לסוכה. מה? מה אמרתי? סליחה, שלוחי מצווה. סליחה. אם כן, זה דבר ראשון. למדנו אם כן שיש לנו הרבה מאוד שאלות, שבגדול השאלה, אם אני מחפש בסופו של דבר, אחרי כל השאלות הפרטיות וכל זה, השאלה הגדולה היא, יש פה כנראה 3 עקרונות במשנה, שאני עכשיו מחפש את מהותן. העיקרון האחד ששלוחי מצווה פטורים מן הסוכה, וכפי שאמרתי, אני חייב רק לברר בראש ובראשונה, האם מדובר פה על משהו ייחודי, ספציפי לסוכה, או על משהו ייחודי או כללי, בעצם עיקרון של כל המצוות כולן. הדבר השני הוא על חולים ומשמשיהם, שזה באמת פלא גדול. מה מסתתר מאחורי זה? מה העיקרון שגרם לחולים ומשמשיהם להיפטר מן הסוכה? האם זה, אני עכשיו אומר לעצמי, כי אני קצת יודע יותר, האם זה תשבו כן תדור, או האם זה איזשהו עיקרון אחר שמצטער פטור מן המצוות, לאו דווקא מן הסוכה, האם זה, כלומר, לאן זה קשור? והדבר השלישי הוא שאני בעצם, המשנה הזאת מתחילה אצלי בתעלומה, כי היא לא נתנה לי, ואגב בשום מקום לא כתוב במשנה, מה כן צריך לעשות בסוכה. כן? כלומר, אנחנו מתחילים כבר במי פטור, אבל עוד לא אמרנו מה כן צריך לעשות בסוכה וכדומה. מה למדתי מבחינת איך ללמוד או איך ללמד? אני מציע את התהליך הזה של לימוד בעזרת אתגור לשאול את כל השאלות שיש. את הסיבות לכך אני לא אחזור עליהן, מניתי אותן בהתחלה, אבל בעיקר ב3 רמות. רמה אחת היא שאלה של המה, כלומר לשקף את המשנה ולהיזהר שזה לא יהפוך לתהליך מזולזל, חפיפניקי, אוטומטי, אלא לפתח יותר ויותר טכניקות שיכריחו אותם לשאול את השאלות האלה ברצינות, ולשמוח מאוד שהם שואלים שאלה שהיא לא רלוונטית, כדי גם להטמיע בהם שיש שאלות לא רלוונטיות. הדבר השני הוא שאלת הלמה, בין שאלת מקור, בין שאלת איזה עיקרון, בין שאלת זה, והשאלה הגבוהה מכולם, מה בעצם למדתי פה, כן? כלומר, מה למדתי על מצוות סוכה, על עמידה לפני השם בקיום מצוות, על היחס לחולים ומשמשיהם, על השאלה מה גורם לקביעות של אדם במקום או כל דבר אחר. זה הכל, שמתם לב שזה הכל שאלות שאני חזר עוד פעם למשפט שאמרתי מקודם. מצד אחד לא למדנו כלום, כי אין לנו תשובה לאף שאלה. מצד שני, לדעתי, הם יודעים עכשיו את המשנה, את מה שניתן להוציא מהמשנה בצורה הבסיסית והיסודית ביותר. איפה הסכנות? יש לעניין הזה, באופן כללי, ראשית אני רוצה להסביר את השאלה, איפה הסכנות. אני מאמין שאין אור גדול בלי צל. אין כזה דבר. כל פעם שנניח הולך שבוש לאיזו ישיבה ואומרים לו, אצלנו לומדים זוהר, ואצלנו לומדים זה, ובאמת דברים מאוד יפים, אני תמיד מציע לו, תשאל, אבל על מה אתם מוותרים? על מה אתם מוותרים? למשל, אם אני משווה ישיבות חרדיות וישיבות ציוניות דתיות בלימוד גמרא, אז הישיבות הציוניות, אני מדבר על גמרא נטו, לא על דברים אחרים, אז אנחנו ויתרנו על מרשה מהר"ם. על כל השלב הזה של מרשה מהר"ם צריך לדעת שבישיבות קטנות לומדים בעיקר גמרא, רש"י, תוספות, מרשה מהר"ם. ובישיבות שלנו לדעתי רוב הבחורים לא פתחו מהר"ם או מרשה, בטח שלא כלימוד סדיר, אבל הרווחנו דברים אחרים. אני חושב שנוצרה יצירתיות מאוד מעניינת בלימודי גמרא, נדבר בישיבות הגבוהות, בתחומים אחרים, אבל אין משהו שאתה לא מוותר עליו. ותמיד, תמיד, תמיד תשאל את עצמך, אני מאוד חוויתי את זה כשהייתי חבר ועדת סל התרופות. שם אתה מרגיש את זה, אתה מכניס 100 מיליון שקל לפה, אז אתה
מוציא 100 מיליון שקל לשם. זה הסמיכה, וזה דבר שהוא תמיד צריך לדעת. ואני רוצה לומר מה שתי הסכנות של מה שקורה פה. סכנה אחת היא, מה שאמרתי עליה מקודם. הבעיה העיקרית היא שאחרי שראינו את 20 השאלות שיש על המשנה הזאת, ויש יותר מ-20, אנחנו מנינו יותר 20, בכלל לא בטוח שבשלבי הלימוד שלנו נגיע לתשובות לכל השאלות. אין לנו חוזה עם הגמרא, שהגמרא תלמד את השאלות שלנו. ולפעמים הגמרא הולכת לכיוונים אחרים, ולפעמים היא בכלל לא עונה על אף אחת מהשאלות. אמנם בדרך כלל זה לא בחומר הלימודים בבית ספר התיכון או בזה, אבל אין לנו... זה עצמו שאלה. מה? זה עצמו שאלה, אם הגמרא לא שאלה... זה הסוג השאלות השני, חכה עוד שנייה אחת, אני מיד מגיע לזה. זה הסוג השאלות השני, אבל קודם כל צריך לדעת שלפעמים מה שיכול להיות בשיטת הלימוד זה שהתפזרת להמון שאלות, ואחר כך שאתה בא לגמרא, הגמרא, איך הייתי אומר, מאכזבת, או לא נותנת מענה לכל הדברים. אגב, בנושא שלנו, במשנה הזאת, הגמרא נותנת תשובה לרוב השאלות, אבל לא לכולם. היא לא נותנת לכולם, למשל, לאחת השאלות היפות ששאלנו על משמשיהם, לא מה זה משמשיהם, אלא למה משמשיהם פטורים, אתה בסופו של דבר יוצא מן הגמרא ואתה לא יודע את התשובה. אתה לא יודע את התשובה, סליחה, וזה באמת שאלה, התשובה נמצאת אולי בפירוש המשניות לרמב"ם, אולי בדברי המאירי, אולי זה, אבל אנחנו מגיעים לזה, וצריך לדעת את העניין הזה. הדבר השני, כן. בטח שלו, גם על זה גם במקום של להכניס שאלות ברון קיום בימים. מה אתה עושה במצב כזה שזה ממש, זה היה משהו קיומי? אמרתי. הגמרא נותנת את התשובה, זה הרי הוא רוצה תשובה, או כדי להכיר את עצמו, או כדי להחמיא על עצמו, אבל הוא רוצה תשובה. שאלה טובה, אני באמת, אני מסכים, אתה יודע, זה מאותה סיבה, אתה יודע, שעשו ללמוד אברבנאל בליל שבת, כן, כלומר, זה שאלה, אני מסכים, הרי אני אומר את החסרונות, אני לא מסתיר אותם. אבל יש עוד בעיה, שהיא כמובן, כאן אנחנו משיקים לכל סוגיית רבדים. זאת אומרת, הרבה פעמים הגמרא הולכת לרובד אחר לגמרי. אני ממש אפילו הפוך ממה שאנחנו למדנו במשנה. ניקח את הדוגמה הכי ראשונית. הגמרא, אתה מלמד את המשנה, אפילו המלך שואל בשלמה ונחש כרוך על עקבו לא יפסיק. ואתה מתרשם שתפילה זה ייהרג ואל יעבור, נכון? והגמרא אומרת שזה במלך ישראל ובנחש לא ארסי. או אתה מלמד המניח, וכתוב המניח תקד ברשות הרבים ובא אחר ונתקל בו חייב, ואכל ונתקל בו, זאת אומרת, פטור, סליחה. והמשנה בעצם אומרת שהמניח חייב, מי שהניח את הצ'ימידן פה הוא חייב והפטור, והגמרא שואלת ואי בואי לעיוני והופכת את המשנה. וכלומר, התפיסה, ככל שאתה, אני אשאל את השאלה הזאת בצורה העקרונית. האם אנחנו, את אותה שאלה שיש בעולם החרדי, האם לומדים תנ"ך לא דרך הגמרא? היא שאלה שאנחנו שואלים את עצמנו, האם לומדים משנה שלא דרך הגמרא? כן? כלומר, או שאנחנו מראש משעבדים, למשל במקרה שלנו, הרי כולנו יודעים שהגמרא הפכה את זה לעיקרון כללי של העוסק במצווה פטור מן המצווה, אז מראש אני משעבד את הלימוד לדבר הזה, וזאת שאלה, הייתי אומר, אידיאולוגית, היא לא שאלה מתודית, היא לא שאלה מתודולוגית, היא שאלה אידיאולוגית. האם אנחנו, מה אנחנו אומרים לעצמנו על הפערים שיש בדרך שבהם אנחנו הבנו את המשנה, עם העובדה שהגמרא, לא רק שהיא לא נותנת לנו תשובות לשאלות שלנו על המשנה, אלא שהיא בכלל לוקחת את המשנה למקום אחר, שאיננו פשוטו של משנה וכדומה. צריך להיות ערים לכך, אבל לא אני המצאתי את השאלה הזאת, כן? כלומר, השאלה הזאת היא מרחפת בחלל אוויר העולם כל הזמן. לסיכום הדברים אני אומר כך. כפי שאמרתי בהתחלה, יש, אם אתם שמים לב, אני משתמש בשאלות ככלי הסברה. כלומר, בדרך כלל אצלנו שאלה היא לטפל בלא מובן. אבל בשיטה הזאת אני טוען שהשאלות האלה עוזרות לי להנהיר. כלומר, הרי אני באתי ממקום הפוך.
אני באתי ואמרתי, חייבים לשאול שאלות. עכשיו תמלאו פה 20 שאלות. עכשיו זה נשמע קצת מגוחך, אם לא קשה לי שום דבר, מה אני שואל? אבל אם אני מבין שהשאלה היא כלי פרשנות בלתי רגיל, ושאני יכול לאבד את מה שכתוב, ולשאול בשלושת רבדי השאלה הזאת, של מה, של למה, ושל מה המשמעות בצורה הזאת, פעמים רבות הלימוד הוא הופך להיות לימוד שיש בו קשב, שיש בו אתגר, שיש בו ציפייה, שיש בו חיפוש אחרי זה, אבל לנו כמורים גם חשוב לחשוב, חשוב לזכור, וזה לא הגענו לזה כלום כי למדנו רק את המשנה. השלב הבא הוא להיות מסוגל, וזה בשנה הבאה, כן? להיות מסוגל לקרוא את הגמרא, נדבר רק על הגמרא, בלי רש"י, בלי זה, לקרוא את הגמרא, וכל הזמן להפנות, תראו, האם הבאתי את הכיתה למצב כזה, שבה שאני אוכל לשאול אותם, על איזה שאלה מהשאלות ששאלנו, הגמרא הזאת נותנת תשובה. אם הגעתי לשם, הגעתי לרמת לימוד ראשונה מאוד יפה. מאוד יפה, אני אסביר את זה. אני אעבור לעולם הישיבות הגבוהות. עולם הישיבות הגבוהות, לדעתי, משלם מחיר מאוד יקר על דפי המקורות. על דפי המקורות. כי הוא מחנך מאוד טוב להבין, זאת אומרת, ראש הישיבה או הר"ם אומר, אלה השאלות שלי, וכאן נמצאות התשובות לשאלות שלי. אבל הלימוד האמיתי הוא לא הלימוד הזה. הלימוד האמיתי הוא שמישהו קורא את הריטב"א, והוא מסוגל להגיד לעצמו על איזה שאלות הריטב"א הזה עונה. כן, לא מה הריטב"א הזה אומר, אלא על איזה שאלות הוא עונה. וכיוון שאנחנו מראש אמרנו להם, זה כמו, אני אתן דוגמה שהיא יותר קרובה לעולם של היושבים פה, כמו טבלאות. החוכמה הגדולה בטבלה זה לא למלא טבלה. החוכמה הגדולה בטבלה זה להיות מסוגל לכתוב את הטבלה שצריך כדי להציג את הסוגיה. ואנחנו כל כך מתלהבים מכך שאנחנו עושים טבלאות, ואפילו טבלאות קשות, שהחבר'ה יודעים למלא אותם, אבל בסופו של דבר מי הוא זה שהבין? זה שהבין הוא זה שמסוגל לצייר את הטבלה שתציג את מה שהוא הבין. הוא יקבע את הרובליקות, מה כתוב בפנים זה פחות חשוב. אלא מה הם הרובליקות שיציגו את זה. עכשיו אותו דבר בהרבה דברים. אני בשיטה הזאת, וזה הקטע שלא דיברתי עליו, ובזה אני מבקש לסיים, אני בשיטה הזאת רוצה להביא את התלמיד להיות מסוגל להעלות מתוך הגמרא את המשפט הבא. הגמרא הזאת עונה לשאלה 22 ששאלנו, או הגמרא הזאת מעלה שאלה חדשה שבכלל לא חשבנו עליה, או שבכלל עוסקת בנושא שהוא לא קשור לענייננו. לשם צריך לחתור, אבל על זה לא דיברנו. כן. הרב, מתוך שזו שאלה אידיאולוגית לגבי הצבת הארץ, הוא שאלה חינוכית. לפעמים תעלה שאלה, תמיד יתחבר לכיוון של המשנה, אולי זה יראה לו אפילו בסברה. הגמרא תתעלם, או אני לא יודע מה יותר גרוע, או תלך בכיוון אחר, וישאר ספר פתוח. לא יודע לענות לך. חינוכית לתלמידים שלנו, זה שאלה כבר פחות מופתת. לא יודע לענות לך. אתה מכיר אותם יותר טוב ממני. אני באמת, אני לא יודע. האינסטינקט שלי אומר שאם זה ככה, זה ככה. אתה מבין? כלומר, אני לא רוצה להסתיר מה? הבעיות האלה מפריעים לעניינים ישיבת... יכול להיות, אבל זה לא הכנתי את עצמי לדבר על העניין. אני מעדיף לדבר מתוך מחשבה, אתה יודע, מתוך הכנה. לכן אמרתי, האינסטינקט שלי אומר, אם זה ככה, זה ככה. אני מעדיף שלא, אתה יודע, לא להסתיר, אבל אני לא יודע, שאלה טובה. שאלה טובה. באמת, אני יודע. מצד שני, אל תשכח, אני אסיים באמרה קטנה, זה לא הסיפור שרציתי לספר באמרה קטנה של המאירי. המאירי אומר על המשנה, המאירי לאבות, על המשנה, ועשו סייג לתורה, אומר המאירי, זה הוראה לרבנים לדבר קצר. לא להאריך, לדבר קצר. ומספר המאירי שהוא בא אל איזשהו תלמיד שהיה מעריך הרבה, איזה רב שהיה מעריך הרבה, ושאל אותו, למה אתה מעריך הרבה? אמר לו אותו רב, אני מעריך כדי שיבין אחרון הטיפשים. אמרתי לו, אומר המאירי, עד שיבין אחרון הטיפשים, יעזוב אותך ראשון החכמים. זו הדילמה, אתה מבין, לכאן ולכאן, אני לא יודע לענות לך. זו באמת שאלה קשה,
בואו נשאיר את זה. טוב, כל טוב ובהצלחה. איך הגענו לסיפור הזה? אני לא יודע. לא משנה, באמת, אבל סיפור, זה מסוג הסיפורים שאני מנהל איתו דיאלוג כבר למעלה מ-30 שנה, ואני כל דקה מחליף את עמדתי. סיפור בדידי אבא עובדה. הרב ויצמן גם היה שם, אני לא יודע אם הוא זוכר, אבל הרב ויצמן גם היה בסיפור הזה. בשנה הראשונה שהייתי רם בישיבת הגולן, שוב, זה לא קשור בכלל לשיעור, אבל זה סיפור שמנהל, מעסיק אותי. בשנה הראשונה שהייתי רם בישיבת הגולן, התחלתי בראש חודש אלול, ובמועד היינו נוהגים לרדת לרב אברום דוב אוירבך. להקביל פנוי רבו ברגל, לא לנסוע עד ירושלים, אבל לטבריה זה אפשר. טוב, אנחנו יושבים בסוכה שלו, ממש אני כמה שבועות רם בישיבה, ויושבים, מדברים דברי תורה, ונכנס יהודי בערך בן 75, שבור לגמרי, ממרר בבכי, אומר שאין לו בשביל מה לחיות יותר, אין לו, כל עולמו חרב עליו, כל זה וכדומה. טוב, רב אברהם דוב מרגיע אותו ושואל אותו מה קרה? הוא אומר, כתוב בפירוש המשניות לרמב"ם בסוף מכות, השם חפץ למען צדקו יגדיל תורה וידיר, שכל אחד צריכה להיות מצווה אחת שאיתה הולך עד הסוף. אני כל החיים שלי לא פספסתי מנחה. במחנות התפללתי מנחה, מהבר מצווה שלי. לא פספסתי יום אחד מנחה. אתמול בפעם הראשונה הפסדתי מנחה, וחרב עליי עולמי. אין עם מה לבוא לעולם הבא. אין לי, זה כל עולמי, אין לי טעם לחיים, אין לי כלום. וטוב, אנחנו יושבים נבוכים, עצובים וזה. ואז רב אברום דוב אומר, יש לי רעיון בשבילך. יש לי רעיון בשבילך. מה הרעיון? תלך תהיה היום חזן במנחה, אז אתה תתפלל פעמיים, וזה מתקן את המנחה של אתמול. עכשיו, מי שרוצה לראות מה זה יהודי שנפחו עליו פניו משולי קדרה לאור זורח תוך רבע שנייה, את התמונה הזאת אני לא אשכח אף פעם, כן? היהודי תפס את הכובע, רץ לרבי מאיר, זה היה 11 בבוקר, רץ לרבי מאיר, אנחנו באנו אחר כך להתפלל מנחה, התברר שהוא עמד שם על הזה, שהוא יהיה חזן למנחה, אור הוא עיניו. טוב, איך שהוא יוצא, עזות הייתה בי, ושאלתי את רב אברהם, ממש התפרצתי ככה, הרב, מאיפה המצאת את זה? אין כזה דבר. אז הוא אמר לי ככה, יונגרמן, איש צעיר, כן? יונגרמן. אני לא זוכר את היונגרמן, אני זוכר ועוד איך, אבל אני אנסה לנסח את מה שהוא אמר. אמר, יונגרמן, תשמע, אם הייתי מקבל את ההצעה שלך, והייתי אומר לו, מעוות לא יוכל לתקון, וחסרון לא יוכל להימנות. הוא היה יוצא מפה, הוא היה עצוב, אני הייתי עצוב. הקדוש ברוך הוא היה עצוב, ההלכה הייתה עצובה, כל העולם היה חשוך, אתם הייתם עצובים, מה היה יוצא מזה? ככה הוא יצא שמח, ההלכה יצא שמחה, התפילה הייתה, יש לקדוש ברוך הוא עובד השם באמת, כולנו שמחים, נשתה לחיים, לחיים, לחיים. עכשיו, זה הסיפור. אני עם הסיפור הזה מנהל דיאלוג כבר למעלה, זה היה תשמ"ו, כלומר, כמעט 30 שנה. ממזין, סוכות ממזין. אני עם הסיפור הזה מנהל באמת דיאלוג כבר 30 שנה. לרגע אחד אני מתלהב ממנו, לרגע אחד אני שומע את עצמי, שואל מאיפה המצאת את זה. וזה סיפור ככה מסוג הסיפורים שאתה לא זוכר איך הגענו לזה תוך כדי שיעור, אבל שאתה לא יודע להכריע. אז הנה יש לכם סיפור ככה.